שאנחנו יכולים קודם, כן, אנחנו עכשיו נמצאים באחד מהמקומות היפים, שזה מלון מאוד פשוט, מלון ברמה של שני כוכבים, אבל אנחנו רואים שיש לנו פה שני מיטות, או שנפרדות, או אפשר לשים אותן לחבר ביחד, ויש פה פינת ישיבה, שאנחנו יכולים גם להעביר אותה לבלקון, אנחנו התחלנו בדיוק מהבלקון של הנוף מהחדר, יש לנו פה טלוויזיה, פינת קפה, יש לנו פה מקום לבגדים, ארון, וכמו שאתם רואים גם שרוצים באמבטים. ויש לנו פה סמיכות, לוקיו, מי שרוצה, ובבקשה.